לנו כאן מיטה וחצי דגם קומבו. מיטה וחצי לכל דבר, 1.20 מטר, 1.90 94 למען האמת. חלק עליון, מזרן אורתופדי, ספוג סגול, מאוד איכותי עם שכבת אקרילן עליו, שנותנת עוד תחושה של נוחות. שימו לב לגימור, קו ישר של הידית עם המזרן. יש לנו ראש מתרומם, הגיע למצב שכיבה, עד 4 מצבים. טוב לקריאה, צפייה בטלוויזיה, ארגז מצעים ברמה קלה, סנדוויץ' ציפוי פורמייקה, מאוד איכותי, מאוד אסתטי. וכמובן לכל הדבר היפה הזה יש לנו גם כן, יש לנו גם מה שנקרא מיטת אלקל, מיטת חבר, שהיא בעצם יוצאת החוצה, כאן אנחנו יכולים לראות, יוצאת החוצה, ובהרמה קטנה מתרוממת ממש לגובה של המיטה העליונה. שימו לב שהמיטת אלקל היא מגיעה עם קודם כל חלק שהוא קצת יותר גבוה, לא בסטנדרט הרגיל, אחרת זה לא מגיע לגובה אחי. זו הזמנה מיוחדת, ייצור עבורנו, ויש גם מזרן ספוג מלא, גם כן עם ספוג סגול, עמיד מאוד אורתופדי. ושימו לב שאין רעש, כשאני יושב על המיטה הנוספת, אין רעש מהמיטה, וזה בזכות המנגנון המאוד מאוד איכותי, שבאמת לא מוציא שום רעשים. בדרך כלל במיטות האלה, מיטות אלקל, ידוע שמסתובבים בלילה, שאתה קצת יושב עליה, אתה שומע חריקות ורעשים. זה דבר טבעי ולגיטימי ואין מה לעשות עם זה, אז אנחנו קצת שיפרנו גם את זה. כמובן שלקפל, זה מנגנונים חדשים שלקפל אותם ולפתוח אותם, זה לא פוצע את הידיים. היו מנגנונים ישנים שהיו גורמים בפציעות לילדים, היום זה כבר ברמה אחרת, טיפול ברגע, מיטה מדהימה, כרית, כרגע יש מבצע כרית מתנה, כרית הצבא, כרית שמאוד מאוד מאוד נוחה, מאוד שימושית, גם לשינה, גם לצפייה, גם לקריאה. זהו חברים, מי שמעוניין, זאת המיטה. בדים, כמו שאתם רואים, בדים הכי טובים, רחיצים, בדי סונה, יש לכם מבחר מעל 60 צבעים לבחירה, אפשר לשלב, כמו שאתם רואים פה, ארגז וידיות וגב. גב זה בתוספת, מי שמעוניין. הגב מגיע אצלנו ברוחב של 15 סנטימטר, בין 10 ל-15 סנטימטר, ואפשר לשים עליו, ממש להשתמש בזה כמו שידת לילה, לשים פה למעלה ספר, לשים פה למעלה טלפון לטעינה, כל מה שצריך. זהו רבותיי, מי שמעוניין, יודע איך להשיג אותנו. תודה.